מאוד רוצה לדבר איתכם ביידיש. אך אני מפחד שתבינו אותי יותר מדי טוב אם אני אדבר ביידיש. אז זו גם שפה דחוקה בתוך התרבות הארץ ישראלית בת זמננו. אני מאוד שמח להיות כאן ולשאת דברים קצרים ביום הזה לכבוד אבי ומורי פרופסור אפרים מאיר, שגם במחקריו וגם באורך חייו, כמו שאתם יודעים היטב, מתבטא רב שיח בין הוגים. רב שיח זה לא עניין של ריבוי, כן? זה עניין של שיח אמיתי, על מפגשים שלא בולעים, אלא מפגשים מפרים, על דיאלוג, כן? ועל המפגש שנוצר בחלל הפנוי בין האנשים, פנוי, כן, מכל דבר, כן, גם מאלוהות, כדי ליצור מפגש. אני רוצה להדגים את הדבר בקצרה, בשדה אחר לחלוטין, לא שדה פילוסופי, שזה שדה שאני לא מרבה לחרוש בו, אלא בשדה ההיסטורי. ואני רוצה לדבר על הרנסנס החסידי בפולין, בין שתי מלחמות עולם. אני רואה שאתם לא קופצים ונבהלים, זה סימן טוב, משום שלמעשה אף אחד לא חושב שיש שם רנסנס מלבדי. למעשה, אם פותחים וקוראים את הספרות על מזרח אירופה במחצית הראשונה של המאה ה-20, שרואים תיאורים של החסידות, אנחנו רואים תיאור של שקיעה, ניוון, חידלון. יש תיאור של חצרות חסידיות הנבלעות ברפש וטיט של הפוליטיקה המקומית. אנחנו רואים תיאורים של חסידות שכל עניינה היא הצדיק והאמונה העיקשת בו, למרות שהוא לא עושה דבר חוץ מלקחת כסף. התיאורים האלה זה לא תיאורים שאנחנו שומעים באופן פולמוסי מפי אנשים אנטי-חסידיים נוסח המאה ה-19. אלו דברים שנכתבים במפורש בידי גדול מחיי החסידות מרדכי מרטין בובר, שמתאר בראש כל אחד ואחד מספריו כיצד החסידות ההיסטורית שוקעת, והוא הדלה. התיאור הזה של בובר נבלע לחלוטין בתוך ספרות המחקר על החסידות. אם תראו מחקרים על החסידות בין שתי מלחמות עולם, נוסח מנדל פייקש, אתם תראו שכל מה שיש בחסידות זה צדיקים שמנצלים את ההמונים ועסוקים בפוליטיקה ותככים. הטעם למבטים הללו ולתיאורי השקיעה הוא מצד אחד מבט רומנטי כלפי החסידות. המבט הרומנטי כלפי החסידות בולע את החסידות כתופעה חיה, מבדילה בין מוקדם למאוחר, אותנטי ולא אותנטי. זה מרטין בובר, אך גם ספרות המחקר. אלו מבטים בולעים של תופעה דתית חיה. בכל זאת, זה לא מצדיק כמובן לדבר על רנסנס דווקא, כמו שאני טוען. אבל בכל זאת, לדעתי מתרחש משהו בתקופה הזאת שלא זכה לתשומת הלב המספקת. ודווקא אם אנחנו מחפשים כיוון של רב שיח, כן, של מפגש, אנחנו נהיה מסוגלים טוב יותר. הדבר בולט בשלושה אלמנטים, אפשר לתת הרבה יותר, אבל אני רק אתן שלוש נקודות קצרות, ובשתי קבוצות.
שתי קבוצות שהן בקושי יכולות להגדיר את עצמן, אבל אנחנו ננסה, כן, להגיד, יש שתי קבוצות. הקבוצה הראשונה, אלו אדמו"רים שהם לא האדמו"רים המרכזיים של החצרות המרכזיות הגדולות, לא גור, חב"ד, בלז, אלא אדמו"רים בחצרות קטנות יותר, בדרך כלל בשולי ערים גדולות, דוגמת ורשה. אולי הדוגמה המופלאה, הברורה, המוכרת לכולכם, זה אדמו"ר מפיאסצ'נה, כן? שגדל בתוך סביבה כזאת. עוד דוגמה, עוד יותר מוכרת לכם, הרב יהודה לייב אשלג, כן? שגם הוא גדל בתוך הסביבה הזאת. זה קבוצה אחת. זה אשלג בתחילת דרכו מתנהג כחסיד לכל דבר ועניין, לא כמקובל. כן? הוא חסיד, כאדמו"ר. זאת אומרת, יש משהו בקבוצות, לא שוליות, אני לא רוצה להגיד שוליות, אלא בקבוצות של אנשים בין עולמות, משום שהם מצליחים לחבר בין עולמות שונים. אפשר לתת עוד דוגמאות רבות, אם קצת נוברים בנבחי ההיסטוריה. דבר פשוט. כן? זה מלאכתו של כל פילולוג והיסטוריון. זו קבוצה אחת. הקבוצה השנייה, שהיא לא פחות מעניינת, והיא הרבה יותר מורכבת, ואני רואה אותה כחלק מרנסנס חסידי דווקא, אלו אנשים שיצאו מחצרות חסידיות, אבל זה לא המרה. הם יוצאים אולי מאיזשהו מרקם חברתי-סוציולוגי, אבל הם לוקחים את החסידות יחד איתם לעולם חדש, ויוצרים מפגש. אולי דוגמה שתאהבו לשמוע עליה היא אברהם יהושע השל, שצומח באותן חצרות שגם אשלג מסתובב בהם. יש עוד דוגמאות רבות, חיים בונין, פישל שניאורסון, אבל הדוגמה שאותי מרגשת יותר מכל היא הלל צייטלין, לא אקדיש קצת דברים בהמשך. אז אלו שתי הקבוצות שאני רוצה למקם. שם אני רואה את הרנסנס. שתי הקבוצות הללו יוצרות בעל כורחן חלל פנוי בה נוצר הרנסנס החסידי הגדול. הוא בא לידי ביטוי בהמון אלמנטים, אבל כמו שהזכרתי, אני רוצה להזכיר רק שלושה מהם. הראשון, דרכי כתיבה, ספרות. איך כותבים את התורה, או איך כותבים רעיונות? יש כאן מהפך מוחלט. תפתחו ספרים חסידיים שמודפסים בוורשה, אם, לא, לאו דווקא התוכן, איך שהם מציגים אותם, הם דומים להפליא לספרות פילוסופית או ספרות יפה שנכתבת בזמן. זאת אומרת, האנשים האלה מתחילים לעצב את החסידות בצורה מודרנית. האם זה לא משפיע על תוכן ועל נוסח? ודאי שכן. אז זה דבר אחד. הדבר השני הוא המגע עם פילוסופיה. המגע הזה לא מתרחש חצו עולמות ולכאורה המירו את דתם, אלא הוא מתרחש לאנשים שהם בתוך החצרות החסידיות. יש רב שגדל בפולין, אחר כך עובר ללונדון, יוסף שופוצ'ניק, לא כל כך מוכר, אבל יש לו ספר שלם, הוא חסיד לכל דבר ועניין, שעל ימין ועל שמאל מככב שם שפינוזה. הוא חסיד. שפינוזה, ניטשה, פרויד, זו ספרות שנקראת בידי חסידים. בידי חסידים. יש על כך לא מעט עדויות, אם מחפשים אותם. כמובן שהם לא קוראים גרמנית. בעברית לא הכל מתורגם. הם קוראים את זה ביידיש.
הספרות הזאת קיימת ביידיש בתקופה הזאת. אז יש לנו ספרות, יש לנו פילוסופיה, אבל זה לא רק זה, אלא יש עוד אלמנט לא פחות מרכזי. הוא הניסיון לחבר מחשבה חסידית לפוליטיקה. לא פוליטיקה כמו מנדל פייקאז', סכסוכים בתוך הקהילה על מינוי שוחט, אלא מתחילים לעצב מחשבה חסידית יחד עם לאומיות יהודית, לאו דווקא ציונות, אלא יכול להיות סוציאליזם או קומוניזם, כמו הרב אשלג, שכחסיד, חסיד בוורשה, צועד בתהלוכות קומוניסטיות. זאת אומרת, אתם רואים, אני חושב שהתקופה הזאת היא תקופה עשירה מאוד, שהנקודות מבט המאוד רומנטיות או המאוד ביקורתיות העלימו את הייחוד שלה. אז כדי שתאמינו שאני לא סתם ממציא פה משהו, אני אתן דוגמה אחת. והדוגמה היא קלה, אומנם, היא לא של חסיד לחלוטין שנשאר בתוך החצר, אלא הדוגמה היא דמותו של הלל צייטלין. ורק אפיזודה אחת מחייו אני רוצה להעיר, אפיזודה שבעיניי היא חשובה מאוד. הלל צייטלין עבר גלגולים רבים, הוא נולד למשפחה חבדית, הוא יוצא מתוך העולם הסגור של חבד ונכנס לעולם האינטלקטואלי בוורשה, הוא הופך להיות סופר, עיתונאי, הוא כותב את החיבור העברית, המונוגרפיה העברית הראשונה על פרידריך ניטשה. הוא כותב את המונוגרפיה העברית הראשונה על שפינוזה. והוא כותב מסות נפלאות על הוגים רוסיים. אחד הדמויות שהשפיעו עליו מאוד הוא לב שסטוב. צייטלין מתרגם אותם לציבור היהודי בכתיבה ענפה ביותר בעברית וביידיש. לצד זה הוא הרבה והמשיך לעסוק בחסידות. הוא ראה את עצמו כחלק מהחסידות ממש. ובאחרית ימיו, או בשנות ה-30, הוא גם הוגה תוכנית בדבר חידושה של החסידות ברוח הבעל שם טוב, ברוח משיחית מעניינת מאוד. אלו חיים מסועפיים, מאוד מורכבים, מאוד מעניינים. אין לנו זמן להיכנס לזה. אבל דוגמה אחת אני רוצה לתת לחיבור אחד שקצת גם כל מי שכתב עליו קצת השיח את דעתו ממנו. מפגש אחד, והחיבור הזה נקרא בחביון הנשמה. היה זה חיבור לא קצר, לא ארוך, 70 עמודים, שנתפס בקובץ בשם נתיבות, בימה חופשית לענייני החיים והספרות, זה הכותר, שנתפס בוורשה ב-1913. המאמר בחביון הנשמה היה למעשה ניסיון להמשיך ולהשלים או לתקן את ספרו הידוע של ויליאם ג'יימס, החוויה הדתית לסוגיה משנת 1902. כמובן, המונח חוויה מאוחר, כן? צייטלין לא משתמש בו. הוא קורא את הספר לא בתרגום עברית 30 שנה אחרי מותו, אלא בתרגום רוסי. אבל הוא לא רק קורא את הספר בתרגום רוסי, הוא גם תופס את הספר כמו שתפסו אותו הוגים רוסיים בני הזמן. בייחוד הוגים דתיים רוסיים בני הזמן. זאת אומרת, הוא קורא את ויליאם ג'יימס באותו... הוא לא קרא את ניטשה כהורג האל, אלא כזה שהורג את האלילים המטורפים ואלוהות לא רלוונטית כדי ליצור את האלוהות החדשה האמיתית
יש קריאה דתית בניטשה, קריאה דתית בשפינוזה, קריאה דתית בדוסטויבסקי, וכמובן גם בתוך ויליאם ג'יימס. שמגיע הספר, וזה ספר, המאמר הזה של סייטין הוא ארוך ויפה, אני רק רוצה לקרוא משפט אחד קצר מהפתיחה, כדי שלא כי זה חשוב, אלא כי אני רוצה שתטעמו את לשון הזהב, או את הלשון הפיוטית קצת של הלל סייטלין. אז אני מצטט את הפתיחה למאמר. אחרי כל ריבו רבבות הספרים שנכתבו על הדת, עדיין המדע על דבר הדת מונח בחיתוליו. פה ושם נפקעים עפעפי שחר, פה ושם נגלים קווי אורה, ואולם עוד הערפל רב וגדול מאוד. מי יחדור מבעד לערפל? מי יגלה את המסך העולמי? כך הוא ממשיך וממשיך ברוח מאוד פיוטית, עד שהוא מגיע לאמירות שהעולם המחולן לא יכול לראות את הדת כמו שצריך לראות את הדת, שהלאומיות מפקיעה מהדת את מהותה, בזה שהיא מנצלת אותה. והוא גם אומר שחוקר הדת צריך להיות בעל לא חוויה דתית, אלא בעל, הוא צריך להיות עם ניסיון דתי. כן? זה הלשון שלו. ניסיון. כן? זאת אומרת, קצת כמו רודלף אוטו על הקדושה. כן? צריך, כן, להכיר את זה, כן? לחוש את זה. אז מה הוא אומר על ויליאם ג'יימס? וכאן הדברים מעניינים למדי. אני מצטט מתוך המסה של הלל סייטלין. רק ניסיון אחד הגון נעשה במקצוע זה, הרי הוא הספר הנפלא של ג'יימס, ריבוי גוונים של הניסיון הדתי. תראו איזה כותר יפה, כן? לא החוויה הדתית לסוגיה עם הקונוטציה הגורדונית, כן, הארצית משהו, כן, שהיא מנוגדת לחלוטין המונח חוויה הגורדוני למהות ספרו של ג'יימס. אלא הכותר היפה, המאוד נחמד, ריבוי גוונים של הניסיון הדתי. ג'יימס, כותב סייטלין, זהו כמעט האדם היחידי אשר מצא את המפתח המדעי לשערי הדת הננעלים. הוא גילה לנו הרבה, הרבה מאוד. ועם זאת, וכאן מתחיל סייטלין בשני עמודים, לשטוח את טענותיו כלפי ג'יימס, שעיקרן, כל הדוגמאות שהוא מביא מהספר, קשורות לעולם אוריינטלי או נוצרי, והיהדות נמצאת מקופחת. הוא רואה בספר אלילים רבים, אמונות רבות, אבל האחד אותו הוא מחפש, נעדר בספר. ואז סייטלין, במעין הלם מקריאת הספר, כותב את חיבורו שהוא ריבוי הגוונים של הניסיון הדתי היהודי. זה הספר שעומד לפנינו מ-1913, שלדעתי זהו אחד הספרים החשובים שלו הוא שם עליו לב, חוץ ממישהו אחד שעוד מעט אני אגיד, ששם לב היטב לחידוש שבספר. מה הוא כולל? יש כאן ניסיון של קטגוריות, הוא לא מדבר על מיסטיקה, אלא מדבר על מסתורין, לא על חוויה, אלא ניסיון, אבל הקטגוריות הן ברורות של התעלות דתית, והקטגוריות ככה. ההפלאה שבלב, ההשתוממות, הפחד האלוהי, יראה, ההתגלות, הגעגועי, זה מה שהוא הספיק לכתוב, והיה צריך להיות המשך, שכמו הרבה דברים של סייטלין, הוא לא הספיק, כן? שההמשך זה קולות, זאת אומרת מגיד או בת קול, רוח הקודש, ובסוף נבואה. זה הספר שהוא יוצר. עכשיו, קטגוריות, הדוגמאות שהוא נותן תחת הקטגוריות, כולן שאובות מתוך ספרות הסוד היהודית, בעיקר מספרות חסידית. זהו ג'יימס היהודי. עכשיו,
אם הקטגוריות האלה נשמעות לכן או מצלצלות לכן קצת מוכרות, זה משום שאדם אחד שם לב לחידוש הזה. והוא אברהם יהושע האשל, שבלה באחד מספריו את אותן קטגוריות ממש, בלי להגיד שמקורן בצייטלין. כן, אז ראוי לשים לב לדבר הזה. אבל לא בגלל זה אני, זה לא מה שרציתי לומר לכם. לא מעניין הספר הנתפס, ולא החלק השני שהוא לא הספיק לכתוב, אלא מעניין שהוא ראה את הספר כטרילוגיה. זאת אומרת, היה חלק שלישי, שאותו הוא כתב באופן חלקי, והדבר הזה הוא לא פחות ולא יותר מאשר יומן מיסטי. זאת אומרת, הוא אומר, קודם כל אני עושה מההלם של ג'יימס קטגוריות, ועכשיו אני אראה איך הניסיון הדתי בא לידי ביטוי אצל אדם חי. אני, זאת אומרת צייטלין. כן? צייטלין כותב יומן מיסטי מרתק, שנקרא ספר החזיונות, כן? שם לא סתמי, ונתפס באופן חלקי מאוד, מצונזר מאוד, בשם על גבול שני עולמות, כמאמר ב-1919, אבל זה מאוד חלקי ולא כולל בעצם את מהות הספר שהוא רצה להדפיס. מה שמדהים הוא שאת הספר הזה הוא סיים לכתוב לא ב-1913, אלא בשנת 1939. הוא הקיף 450 עמודים, שכולל לדעתו פגישה לא רק עם אלוהות, אלא גם עם אנשים יוצאי דופן, משיחים, שטענו למשיחיות, טענו לנבואה בתוך הזמן, פגישות עם מקובלים, עם פילוסופים, יהודים ולא יהודים. הוא מתאר את התוכן של הספר. כמו שאתם מבינים, הוא עבד. הטרגדיה הגדולה היא שצייטלין מנסה לאורך שנת 39 להדפיס את הספר בארץ ישראל בשתי הוצאות חדשות, לפחות חדשות בירושלים, מוסד ביאליק ושוקן. הוא כותב להם מכתבים ארוכים שמתארים את תוכן הספר, ומסרבים פעם אחר פעם. לשי עגנון הוא כותב, יש בספרי התגלויות שכינתיות שונות. ספרי יותר מלבב מהווידויים של אוגוסטינוס. כן? והוא בבחינת זוהר טיניאנה. זאת אומרת, אתם מבינים, זה לא רק תודעה עצמית גדולה, אלא זה מעיד גם משהו על איך הספר כתוב, כן? זה לא רק הוא חושב שהוא גדול, כן? בסדר, אני מודה, יש לו קצת נטייה להגזמה, כן? אבל הספר עצמו, כן? הוא מעוצב לפי הדגמים הללו שהוא מציין. הוא כותב מכתב מרגש לשלמה זלמן שוקן, שמצאתי רק לפני שבוע בארכיון, אז תרשו לי לשתף אתכם. המכתב הזה כולל קללות רבות על כך שהספר לא מאושר לדפוס, אבל מה שמעניין הוא שהוא אומר, בשעה שאתם מוציאים הון עתק על הדפסת כתב יד של שבתאי שאיש לא שמע את שמו, רב מרדכי אשכנזי, אתם מתעלמים ממקובל חי? זה לא עזר לו. הספר נטמן בקרקע ביתו של צייטלין בוורשה ונעלם אחר שנות. הדוגמה הזאת היא של המפגש עם ג'יימס. ואחר כך החיבור של זה למסורת החסידית שאלו חייו הרוחניים של צייטלין. המפגש הזה הוא מפגש אחד מיני רבים אותם חווים הוגים במזרח אירופה באותן שנים. ההוגים הללו לא זכו לתיאור לא רק בגלל מגמות במחקר, אלא בגלל המבט הבולע והרומנטי כלפי החסידות. אנו כהיסטוריונים יכולים אולי, כן, לנסות להשתחרר
מהמבט. אבל זה לא רק שחרור מהמבט. כמו שלמדנו מאבי ומורי, פרופסור אפרים מאיר, העבר ניתן לשינוי. כן? הוא משתנה כל הזמן. כן? העבר. הכתיבה ההיסטורית היא, אם כן, לא כתיבה שמשחזרת, אלא היא כתיבה יוצרת. היא כתיבה אוטופית. או במילים אחרות, היא עשויה להיות כתיבה גואלת היסטוריה של שיח, היינו של משיח. תודה רבה.